רבותיי, צריכים לדעת שאנחנו חיים בעולם הזה, מראה העיניים שלנו נראה לנו בעיניים, וואי, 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 ערים וגבעות, תראה מה יש, מה יש, אין כלום. רבותיי, חוץ מהאלוקות אין כאן שום דבר. אם אדם מתבונן בעיניים של תורה, בעיניים של חשיבה בעולם הזה, הוא מבין. איך הייתה אומרת אמא, אם מראתי מי עליה השנה? נו, אז יש לו כסף, אז הוא עשיר, אז מה הוא אוכל עם שתי מזלגות, הוא יושן על שני מיטות, מה הוא עושה? שתי צלחות, מה הוא עושה? מה הוא עושה, תגיד לי. ככה הייתה אמא, הייתה אומרת, אבל תור ילדים קטנים. ככה היו אומרים לנו, אנחנו היינו עניים בבית, אנחנו היינו עניים. ואף פעם לא שמעת בבית שאמא תגיד, וואה, איזה מצב קשה. רבותיי, מצבים נוראים, אני אומר לכם, בחיים, שתבח שמו לעד, איזה יופי, איזה אוכל יש לנו. תודה לשם, תודה לשם. כל הזמן ככה, בחיים לא שמעת מילה תלונה. נלכת מהמשפחה בן פורת יוסף, 12 אחים ואחיות בבית, שכמעט אין מה לאכול. אבל כל הזמן שירה וזמרה על השפתיים. כל הזמן חיוכים והכל טוב. אתה יכול היום להיכנס לבתים שיש הכל, וזה בדיוק הפוך, יש הכל, אבל כל הזמן לפרצוף. כל הזמן עצבים. איך אומר שלמה המלך? טוב, פת חריבה ושלווה בה, מבית מלא זבחרים. פת חריבה, אבל שלווה בה, יש... בית מלא זבחי, הכל בשר כל היום, אבל ריב, כל הזמן כסה. המציאות החיצונית לא יכולה לשנות את הפנימיות, יכולה להועיל, כן. אבל זה שזה יעשה לך שמח, זה לא יעשה לך שמח. רבותיי, העשיר הוא לא המאושר. המן היה לו הכל וכולם משתחווים, וכל זה איננו שובל לו בגלל שאחד לא משתחווה לו. הכל כבר עבוד אצלו. אדם הראשון כביכול... כל העצים שבגן הוא יכול לאכול חוץ מאיזה עץ אחד נידח, כבר כל זה כבר נעמה, נחמד העץ למראה ותאווה הוא לעיניים, דווקא בגלל שהוא אסור. תמיד האסור נראה וואו,